דבקות בספרים, דבקות במסורת ישראל, דבקות בתורת ישראל. זה מה ששמר על עם ישראל במשך כל השנים הללו. זה הבסיס של עם ישראל. ואנחנו, והנה אני אומר את זה פה בתור אדם חילוני, לא בתור חרדי, לא בתור אדם שיש לו משהו מושקע אצל החרדים, לא בגלל שום דבר אחר. אני כיהודי לא ייתן יד להרס עולם התורה. הרי שמענו פה את גלעד קריב מדבר על זה שכאשר הם יעלו לשלטון הם ילאימו את החינוך העצמאי. שמענו את ראש המפלגה שלו יאיר גולן אומר שצריך לגייס את החרדים לצבא ככלי לחילון האוכלוסייה החרדית. אחד הפעילים המרכזיים של מפלגת העבודה, לדעתי העבודה הדמוקרטים זה הכל אותו עניין, מקליט וכותב ואומר גם למצלמות שלהם יש תוכנית לטפל בדמוגרפיה החרדית. הם רוצים לטפל בדמוגרפיה החרדית על ידי סגירת המוסדות החרדים. כך הם יקטינו את הדמוגרפיה החרדית. אלו אנשים שמדברים בשם הנאורות, אלו אנשים שמדברים בשם הקדמה. עמדה פה נעמה לזימי ואומרת אהבה תנצח. אצלה אהבה זה כנראה רק שמור ללהט"ב ולכל מיני דברים מהסוג הזה, לא שחלילה יש לי משהו נגד, אבל אהבה ליהודים אחרים, אהבה לאחים החרדים ולאחיות החרדיות, למסורת ישראל, זה לא קיים. קיימת כנראה רק אהבה בצד אחד. אלה אנשים שבאמת דעתם השתבשה. אין שום דרך אחרת להגדיר את הטירוף המוחלט שאוחז בהם. ואני לא מבין לך אנשים ביש עתיד, אני לא מבין לך אנשים במחנה הממלכתי, בטח ובטח אני לא מבין חלק מהאנשים שנמצאים בישראל ביתנו. איך אתם הולכים עם הדבר הזה? איך לא רועדות לכם הברכיים? איך אתם לא מפחדים ללכת ככה נגד הדבר ששמר על עם ישראל כל הזמן? ולא שלא צריך חיילים, צריך חיילים, אבל החוק הזה יביא חיילים. אבל שום חייל לא יעזור לנו אם אנחנו נשבור את מה שמאחד אותנו ומחזיק אותנו. ומה שמאחד אותנו ומחזיק אותנו זו היהדות. לא שום ערך מומצא מערבי שהמציאו ב-200 שנה האחרונות בני אדם, אלא תורת ישראל ומסורת ישראל שניתנה לנו מפי בורא עולם.